הרעיון הבא הוא כך, המורה מסדרת את הכיסאות של הילדים, כיסאות, קריות, כל דבר שאפשר להניח עליו דף עם אות בכיתה. למשל סידרתי כאן שתי כיסאות, אני מדביקה על אחד הכיסאות את האות ב' ועל אחד הכיסאות את האות א'. כמובן שהמורה תפזר על הכיסאות את האותיות שהיא עובדת עליהן. זה יכול להיות 3 אותיות, זאת אומרת, יהיו כמה כיסאות עם האות ב', כמה כיסאות עם האות א', כמה כיסאות עם האות ד'. הילדים בינתיים עומדים בצד, והמורה מפעילה מוזיקה. בזמן שיש את המוזיקה, הילדים מסתובבים בכיתה. כאשר המוזיקה מפסיקה, כל ילד צריך להתיישב על אחד הכיסאות. לאחר מכן, המורה בוחרת ילד. הילד צריך לקום ולהגיד לכל הכיתה איזה אות יש לו. ואז היא מבקשת מעוד ילד לעשות את אותו דבר. ועוד ילד ועוד ילד, והילדים אומרים את האותיות שעליהן הם יושבים. לאחר מכן אפשר לשנות את הפעילות. שוב הילדים עומדים, מתחילה המוזיקה, הילדים מתרוצצים בכיתה, וכאשר המוזיקה מפסיקה, הילדים יושבים. המורה יכולה שוב לבקש מאחד הילדים שיקום, לשאול אותו על איזה אות הוא ישב, ולבקש ממנו להגיד מילה שמתחילה באות. שוב, סוג הפעילות תלוי בידע של הכיתה. עכשיו, אם הכיתה זאת כיתה מתקדמת, היא כבר יודעת את האלף ב' והמורה עובדת על ניקוד, המורה יכולה להדביק ניירות אחרים על הכיסאות. היא יכולה להדביק ב' עם קמץ, א' עם קמץ. והפעילות תהיה שונה. הילדים רצים בכיתה, כאשר מפסיקה המוזיקה הם מתיישבים. המורה בוחרת ילד, כאשר הוא מתלונן, מתרומם מהכיסא, ונגיד הוא ישב על האות, על בא, המורה שואלת אותו, איזו מילה מתחילה בבא? והוא חושב על מילה. בלון, איזו מילה מתחילה באלף? באה. והילד שיושב על האה ישוב על אבא, למשל. עכשיו, כמובן, הילדים לא יכולים לזרוק את המילים האלו מהאוויר. אם המורה מתכננת את הפעילות הזאת, היא צריכה ללמד מילים אשר הילדים יוכלו להשתמש במילים האלו בזמן המשחק, יום למחרת או יומיים, לאחר שהיא מלמדת. אפשר גם לעשות את אותו משחק עם מילים, עם המורה, עם כיתות מתקדמות יותר. אם המורה שמה מילה שלמה על הכיסא, היא יכולה לשאול שאלה את הילד שיושב על המילה, למשל, מה האות שמתחילה? מה האות שמסיימת? ושוב, יש הרבה רעיונות, אני זורקת לכם כמה רעיונות כדי שתוכלו להשתמש במשחק הזה בהתאם למה שאתן מלמדות או מלמדים בכיתה. תודה.